אוקיי, אז יש לנו שאלה מהפייסבוק. תרגילים 5-7-8. בסדר, אז בואו נתחיל עם אחד מהם. אני לא יודעת אם אני אספיק היום את השאר. יש לדעתי גם עוד שאלות פה למטה שאני גם צריכה להתייחס אליהן, אבל נתחיל מזה ובהמשך אני אענה בתקווה על כל השאלות. אז חשבו את האינטגרל סינוס z לחלק ל z בריבוע, z בריבוע ועוד 1 בריבוע. כשהמסילה נדמה לי הייתה כל הנקודות, מעגל ברדיוס 2 סביב הראשית. שזה אומר, כן, אז קודם כל מה הנקודות הסינגולריות? זה אני חושבת די ברור, כן, z בריבוע ועוד 1 זה z ועודאי z פחות i. אז הנקודות הסינגולריות הן z שווה 0 ו-z שווה פלוס או מינוס i, וכולם נמצאות בתחום שהמסילה מקיפה. אז בכולן אפשר להשתמש במשפט שאני מאמינה שאתם כבר זוכרים. אבל רגע, לפני שאני אגיד את המשפטים, על באמת על איזה סוג סינגולריות אנחנו מדברים. אז שימו לב ש-z שווה לפלוס או מינוס i מאפסות פעמיים את המכנה ולא מאפסות את המונה. זאת אומרת שזה קוטב מסדר 2, שתי הנקודות האלה. z שווה 0 מאפסת פעמיים מכנה, אבל את המונה היא מאפסת פעם אחת, שזה כאילו מקזז את האיפוס של המכנה. שזה אומר שהיא קוטב פשוט. אז דווקא מ-z 0 בואו נתחיל. היא קוטב פשוט ואפשר להשתמש בה במשפט ה... כן, אז השארית של f ב-z שווה 0 זה הגבול, כש-z שווה ל-0, השתמשנו בו המון פעמים. z, פשוט מכפילים ב-z מינוס 0 את f של z. z מינוס 0 סינוס z לחלק ל-z בריבוע כפול z ועוד 1, z בריבוע ועוד 1 בריבוע. z מאפס פעם אחת את z, ואנחנו נשארים עם הגבול כש-z שואף ל-0 של סינוס z חלקי z, שזה 1, כפול הגבול כש-z שואף ל-0 של 1 חלקי z בריבוע ועוד 1 בריבוע. אז כש-z שואף ל-0, אנחנו מקליטים, נכון? מעולה. אז כש-z שואף ל-0, השארית היא 1. 1 חלקי 0 ועוד 1 בריבוע זה 1. מה עושים? מה נעשה עכשיו כאשר עם z פלוס ומינוס i, שזה קוטב מסדר 2, אז גם לזה יש משפט, גם בו השתמשנו, אבל פחות. אז בואו רגע נזכיר אותו, אני אזכר רגע באיזה סרטון דיברתי עליו. אוקיי, אז בסרטון הזה, פונקציות מרוכבות, המשך פיתוח לורנץ סביב 1-3, משפט השארית. אז ציטטנו פה משפט נוסף, שזה המקרה הכללי. אז אם, כן, שוב, אני גם מזכירה, אנחנו משתמשים סך הכל במשפט השארית. ברגע שיהיה לנו את כל השאריות, אז האינטגרל יהיה 2 פאי איי כפול סכום השאריות. בסדר, אבל זה אני די בטוחה שאתם יודעים, השאלה שלכם הייתה באמת איך להסתדר עם הכתבים. אז הקוטב הפשוט השתמשנו במשפט הזה, והקוטב מסדר 2 אנחנו נשתמש במשפט הזה, שאומר שהשארית שווה ל-1 חלקי, במקרה שלנו זה יהיה 2 מינוס 1, זה יהיה 1 עצרת, 1 חלקי 1 עצרת, כפול הגבול, אז הנגזרת היא נגזרת ראשונה, כי ה-n שלנו הוא 2, כפול, אז נניח ב-i יהיה לי z מינוס i בריבוע כפול fz, ואני צריך לעשות את הגבול כש-z שואף ל-i, במינוס i זה יהיה אותו דבר. אז בואו נעשה, יכול להיות שאני אספיק רק אחד מהם, אבל אני מניחה שזה... שהשני הוא כבר אותו דבר. אז השארית ב-i זה הגבול כש-z שואף ל-i. אז מה שאמרנו, נגזרת ראשונה של z מינוס i בריבוע סינוס z לחלק, ו-z פלוס 1 בריבוע זה z פלוס i בריבוע z מינוס i בריבוע, והיה לנו עוד בפונקציה עצמה z בריבוע. וזה שואף ל-i. אוקיי, אז ה-z, כל הרעיון, זה כל הרעיון, כן? שה-z מינוס i בריבוע מצטמצם. אז
אוקיי, אז הגבול כש-Z שואף ל-I, אבל לא כתבתי וזה חשוב, צריך לגזור את זה פעם אחת, את הדבר הזה, כי זה הנגזרת ה-N-בודה. אוקיי, אז אם אני גוזרת פעם אחת, מה אני מקבלת? מקום. אוקיי, אז זה גזור, זה קוסינוס Z, אז בוא נעשה את זה פה, הגבול כש-Z שואף ל-I. אז יש לי קוסינוס Z, כפול, זה לא גזור, מכנה לא גזור, כן, אני לא יודעת אם רואים את הסמן, זה Z ועוד I שנשאר, שלא יצטמצם, כפול Z בריבוע, מינוס, מינוס, זה לא גזור, המונה לא גזור, כפול המכנה גזור, אז אוקיי, אז זה שני Z ועוד I, כפול Z בריבוע. שני Z ועוד I. בואו נעשה קודם Z גזור. שני Z כפול Z ועוד I. ועוד, עכשיו אני אגזר שזה שני Z ועוד I. כפול z בריבוע. לחלק ל-z ועוד i בריבוע כפול z בריבוע. ועכשיו אפשר פשוט להציב, כן, כל החלק הבעייתי הצטמצם לנו. אז זה בדיוק הפואנטה. אז אפשר פשוט להציב i, כן, אז פה אנחנו נקבל מינוס 1, פה אנחנו נקבל 2i בריבוע, שזה מינוס 4, אז זה יבטל את ה... מינוס 1 הזה, הסך הכל המכנה הוא 4. פה יש לנו קוסינוס I. מה יהיה לנו פה? שוב, גם פה יהיה, זה בדיוק כמו זה, אז יהיה לנו 4 קוסינוס I. מה שכן, פה זה צריך להיות ברביעית, נכון? כי אנחנו העלינו את המכנה בריבוע. אז פה זה 16, אוקיי? ועוד פחות מה? אז פה יש לי 2i, פה יש לי מינוס 1, אז זה מינוס 4i, פה יש לי 2i כפול i, אז פה זה מינוס 4. ופה יש לי עוד מינוס, אז זה פלוס 4 ועוד 4, 4 ועוד 8 זה 12, אז פלוס 12 סינוס i, פה יש i, ומפה אני כבר מאמינה שתסתדרו, בסדר? אז זה כרגע, אני יודעת שאני חייבת לכם עוד שני תרגילים פה, אולי תנסו אותם עכשיו אחרי ש עשינו את זה, אבל בכל מקרה אני אשתדל לשים את הפתרון. ואני יודעת שאני חייבת לכם עוד כמה תרגילים פה, את התרגיל, שני סעיפים מפה ואת השאלה הזאת, אז אני אשתדל לשים את זה בימים הקרובים. יש לנו זמן לפני המבחן, אני מניחה שעד המבחן זה יהיה.